תפילה של רבי חיים בן עטר עליו השלום, זכות לגן בעדכם, בעד כל עם ישראל. אמן. פשוט כל הציבור היקר, השם ישמעיה ויחיה מכל צרה ונזק יצילם. אמן. הגמרא אומרת, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים. עמד ושתלן בכל דור ודור. להיות צדיק זה הדבר הכי קשה בעולם. זה אדם שצריך למסור את הנפש ואת החיים מהיום שהוא עומד על דעתו. בגיל 6 כבר, שהם ילדים קטנים, הם כבר הבינו שהם באו לעולם הזה לתקן עולם מלכות שדי. להביא את כולם לאבא שבשמיים. לא דבר פשוט הוא. בפרט הצדיקים האלו מהסוג הזה, כמו רבי חיים בן עטר עליו השלום, בא להילולה. זכינו להיות אצלו היום לפני כמה שעות. צדיק שעבר ייסורים כל ימי חייו. רדיפות מכל הכיוונים. היה לו אור תורה עצום. שאי אפשר לילוד אישה להבין בכלל מה זה רבי חיים בן עטר. אמר עליו רבי ישראל הבעל שם טוב, זכותו תגן בעדכם בעד כל עם ישראל. שנשמה כמו של רבי חיים בן עטר יורדת לעולם פעם באלף שנה. וביקש מהתלמידים שלו ואמר להם שכל מי שהוא תלמיד שלי יעסוק בספרים של רבי חיים בן עטר. ורצה כל ימי חייו להיפגש איתו. 10 שנים ניסה הבעל שם טוב להיפגש עם רבי חיים בן עטר. כולם יודעים מה זה הבעל שם טוב. בעל שם טוב זה סבא של רבי נחמן מברסלב. זה מייסד החסידות. כל חב"ד יצאו מהבעל שם טוב. רבי שניאור זלמן מלאדי, בעל התניא עליו השלום. זה יצא מהבעל שם טוב. המגיד במזריץ' יצא מהבעל שם טוב. כל הענקים יצאו מהבעל שם טוב. והוא הבעל שם טוב, כל החיים ניסה לפגוש פעם אחת את רבי חיים בן עטר, ולא עלתה בידו. ואמר, אם הייתי זוכה לפגוש אותו, אפילו מרחק ראייה של קילומטר, מקילומטר לראות בסוף שזה רבי חיים בן עטר, באותו רגע, שטן היה נופל מכיסאו, והיה במלך המשיח. המפגש הזה ביניהם, אם היה קורה, היה הקדוש ברוך הוא אומר לצרותינו די, והיה בא לנו מלך משיח. נגמר, זהו. גדולתו, עוצמתו, אי אפשר להבין בשכל של בן אדם. מה זה רבי חיים בן עטר? נפטר בגיל 47. 47 שנים חי. חי בסאלי במרוקו, נדד ממקום למקום, בסוף ברח לליבורנו, מליבורנו ברח לאיטליה, רדפו אותו. רצו להרוג את רבי חיים בן עטר, עד שהגיע לארץ ישראל. כשהגיע לארץ ישראל היה פה 5 שנים. בנה כאן 2 ישיבות, ישיבה אחת לחוכמת הקבלה, וישיבה שנייה על פי הפשט. כשהגיע לחכמי ירושלים, הרי חכמי ירושלים זה החכמים הכי גדולים שיש בעולם. אין יותר גדולים מהם. כשהגיע לשם רבי חיים בן עטר, וניסו החכמים לעמוד על דעתו, הבינו כולם שהם כמו קוף בפני אדם. שתבינו שכל אדם הכי גדול שתביא, שעומד מול רבי חיים בן עטר, זה היה 1,000 מדרגות רבי חיים היה מעליו. זה משהו שאי אפשר להבין, וזה סוג של צדיק הכי מקרים שהוא חי. מה זאת אומרת חי? הוא פועל ישועות במקום. רבי חיים בן עטר, מי שנוגע בספר שלו, מי שעושה משהו בשבילו בהילולה, נגעת ברבי חיים בן עטר, זהו, נגעת נסעת. הוא במקום עושה ישועות. כי לא רק תורה הייתה בו, היה פה דרך שעבודת השם מבהילה, דרך שאי אפשר להסביר אותה. מסופר עליו שפעם אחת אחים יקרים במרוקו, הוא היה נוהג כל יום שישי לקחת 4 בהמות גדולות, בקר, היה שוחט אותם, חותך את הבשר, היה מביא את התלמידי חכמים של מרוקו, מי שיודע שאין לו, והיה מחלק להם בשר. יום שישי זה היה עושה חסד, צדקות, ככה היה עושה רבי חיים בן עטר. בשבת אחת, אמרו לו, הרב, אי אפשר לעשות את המנהג. מה קרה? פרצה מגפה במרוקו של חולי בבהמות, מי שאוכל מהבהמה מת על המקום. אז אי אפשר, אז הרב, אי אפשר לחלק בשר, אולי הרב יחלק עוף. אמר לו, צריך לחלק בשר. אמרו לו, אבל הרב, אין בשר. סכנת מוות. אמר, קחו אותי לרפת. לקחו אותו לרפת, בהמות היו, חצי מהבהמות על הרצפה, מתות. אמר להם, תעבירו את הבהמות מלפניי, ואני אגיד לכם, מי בריאה, מי חולה. היו מעבירים את הבהמות, אמר, זה טוב, זה טוב, מצא 2 בהמות. שחט אותם, חילק את החתיכות, והיו באים את תלמידי חכמים ונותן לכל אחד.
בא אחד מהעשירים שהיה מחזיק את הישיבה של רבי חיים בן עטר. היה קרוב אצל הרב. אמר לו, הרב, אני ברוך השם, מחזיק לרב את הישיבה, מחזיק 50 תלמידים. אני רוצה רדיחת בשר. אמר לו רבי חיים בן עטר, אתה יודע, אני מעריך אותך ואוהב אותך ושכרך גדול מאוד. אבל מהבהמות האלו אני לא יכול לתת. למה זה הקדש לתלמידי חכמים? אתם אנשים העשירים אוכלים בשר כל השבוע, הם הבני תורה אולי פעם בשבוע אוכלים בשר, שום דבר. הוא נפגע, אותו עשיר. עמד בפינה, וראה רבי חיים בן עטר מחלק לעניים. בא איזה עני אחד, שהעני הזה היה דל, גם בלבוש, בביגוד, בהכל. היה ממש נראה על הפנים. רבי חיים בן עטר ריחם עליו, נתנו שתי חתיכות גדולות. ההוא לא יכל יותר, פרץ. אמר לו, אתה נותן למסריח הזה שתי חתיכות בשר, קילו בשר. ואני מחזיק לך 50 תלמידים, אתה נותן לך חתיכת בשר? ואמר מה שאמר. רבי חיים בן עטר שתק, לא אמר כלום. העשיר הזה קיבל את הפה קלח הלך. רבי חיים בן עטר סיים את החלוקה, הלך הביתה. הגיע הבית ערב שבת, בא אצלו אליהו הנביא. לפני שבת קודש. אמר לו, תדע לך שנגזר עליך מיטה בשמיים. אמר לו, מה? אמר לו, אתה שמעת ביזיון באוזניים של תלמיד חכם, ולא מחטא. היית צריך למחות בעשיר. לא מחטא, נגזר עליך מיטה. על רבי חיים בן עטר. אבל תוכל לפדות את המיטה בשנה גלות. מה זאת אומרת? ממוצא שבת אתה יוצא מהבית, לוקח חמור, כל לילה תישן בכפר אחר במרוקו. כל לילה. אסור לישון בלילה אחד, בשתי לילות במיטה אחת. קיבל את הגזרה באהבה. אמר לרבנית אשתו, זה מה נגזר עליי. ככה גרסו מהשמיים, לוקח מכן נדודים, לוקח את החמור, לוקח מה יש, והולך. ככה יצא אחים יקרים, מוצא שבת בלבוש של אדם פשוט, שלא יזהו אותו, כי יתנו לו כבוד. וככה היה נודד כל לילה מכפר לכפר, מקום למקום, מביזיון לביזיון. לא אוכל 3 ימים, נזרק פה, נזרק שם, להעביר את הגלות. ובגלות הזאת צדיקים היה כותב חידושי תורה, יקרים מפנינים, מסולאים בפז, שכל חידוש תורה זה קולרים לעיניים. מי שמבין קצת תורה וקורא רבי חיים בן עטר, זה מבטל לך את הבחירה, התורה שלו. אין תורה כזאת בעולם. אין. אמר עליו הנודע ביהודה, שהיה אחד מהקדושים בעם ישראל, רבי יחזקאל לנדא. ועוד הצדיקים גדולים אמרו, הקדושה של הספר, של אור החיים הקדוש, זה כמו הקדושה של ספר הזוהר. איך אפשר לומר דבר כזה? זוהר זה הכי גבוה שיש. הקדושה של הכתב יד של רבי חיים בן עטר, זה כמו הקדושה של הזוהר הקדוש. באחד הימים, שהוא ככה בנידודים שלו עובר, הגיע יום שישי, רבי חיים בן עטר היה נוהג, מהצהריים מקבל שבת. זה המנהג שלו היה. הוא יצא בנץ, מאיזה מקום מסוים, היה הולך, הולך, נכנס לאיזה מדבר, ראה אין סוף למדבר. עוד מעט מגיע חצות היום, 12:30 בצהריים, מה יעשה הבן אדם? אין אוכל, אין מקום, אין שום דבר. התחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא. נכנס במעווה היער, כבר נכנס שבת בשבילו. ירד מהחמור, הלך רגלי. הלך, ראה עצים, נכנס, ראה איזה בית. התפלל לשם שרחמו עליו בבית הזה. נכנס, ראה יהודי בתוך הבית מסדר שולחן של שבת. הבין שהשם עשה איתו חסד. דפק, פתח לו איזה יהודי עני, שחי ערירי, בפרברי העיר, כאילו קרוב לעיר איזה 2-3 קילומטר. מה אתה רוצה? אמר לו. לא יודע מי זה. אמר לו, תשמע, אני לא רוצה כלום. אני רוצה לשים את הראש בשבת אצלך, זה הכל. תעשה איתי חסד. אמר, אני אעשה איתך חסד, אבל תדע, לאכול, אין לי מה לאכול. אין לי מה לתת לך. אני אוכל מרק גריסים, זה מה שיש לי בלילה, בבוקר. יש לי כזית לחם, אתה רוצה. שוכל לעשות ברכת המזון. טוב? אמר לו, טוב מאוד. טוב, יום שישי, התפללו שם ביער, גמרו את התפילה, ההוא אכל מרק גריסים עם לחם, זה אכל לחם. עשו ברכת המזון, אמר לו, ההוא, תשמע, האורח, איך קוראים לך? אמר לו, חיים. אמר לו, חיים, תשמע, אני נוהג, כל יום שישי, אחרי הסעודה, יש לנו רב צדיק יסוד עולם פה בעיר, אני הולך ברגל, שעה, שעה וחצי, נכרע. הוא אומר דברי תורה, לא מהעולם הזה. אתה רוצה לבוא איתי? בוא לו, כן, למה לא? שמע תורה. סגרו את הדבקתה, יצאו ברגל. הולכים בדרך, רבי חיים בן עטר לא יכול להגיד תורה, לא יכול לדבר, הוא בגלות. אסור לו. הוא אומר לו חידושים פרשת שבוע השני.
הוא משחק אותה, לא יודע כלום. הגיעו לבית כנסת, היה ככה קהל בלי עין הרע עליכם, כמוכם. היה איזה רב קדוש עליון, בעל צורה. קם, פתח, התחיל לומר דברי תורה. אמר, אמר, איזה שעה, אחרי איזה שעה ככה נרדם, טק. התעורר, אמר להם, עכשיו נתגלו לי מן השמיים 14 חידושים. שאמר אותם הצדיק הקדוש המלובן, מופלא בניסים, סיני ועוקר הרים, רבי חיים בן עטר, גדול עוזנו. איך שנתן את התיאורים, קם רבי חיים בן עטר מהצד השני, אמר, הוא לא כל כך גדול כמו שאתה חושב. תקרא לו הרב חיים. מי זה בן אדם הזה? כולם יצרו עליו. סתום את הפה, איך אתה מדבר, זה את הדעתו. שיתקו אותו, רידו אותו. הצדיק הזה קם, אמר 14 חידושים, שהחידושים האלו נמצאים במטיבתא דרכיא. בשמיים משתעשעים החידושים האלה. טוב, נגמר הסיפור, נגמר הפקלח, עשו ברכה אחרונה על מה שאכלו שם מזונות, הלכו הביתה. הבעל בית אומר לאורח, תשמע, איך אתה מדבר? אין לך אמונות חכמים, אתה יודע מי זה רבי חיים בן עטר? זה מלאך. נגלה עליו אליהו הנביא, התחיל לספר לו סיפורים עליו. אמר לו, טוב, בסדר, שתק. הלכו לישון, קמו בבוקר שחרית, גמרו שחרית, אכלו משהו, מה שהיה. אמר לו, תשמע, יש שיעור עוד הפעם, מתחיל בשתיים בצהריים. אתה תבוא איתי, אבל זה לעשות טעות. שב בשקט. אמר לו, טוב. הגיעו למקום, אותו מהלך חזר על עצמו. הוא חילק להם קצת אפריטיף, התחיל להגיד דברי תורה, הרב הצדיק, הוא טוק נרדם, קם, אמר להם, עוד 14 חידושים, מהגאון, המלומד בניסים, הרלי ותרשישים, וגזע ישישים, רבי חיים בן עטר. הוא קם, אמר לו, מכינה, קרא לו הרב חיים. מה הרב חיים? רצו לזרוק עליו בקבוקים. ביזו אותו ליד כולם, שיתקו אותו, אמרו, תשמע, איך תשב בסוף? תשב בסוף, אתה בן עידוי, תשב בסוף, שם אותו בסוף. הוא אמר את החידושים, נגמר החידושים, הלכו הביתה. בעל הבית אמר, תגיד לי, אתה חולה נפש, אה? אתה יודע על מי אתה מדבר? אתה יודע מי זה רבי חיים בן עטר? תתחיל לספר לו סיפורים. הוא יצא ממרוקו עם אריה. כל הגויים ראו אותו רכוב על אריה, רבי חיים בן עטר. טוב, אמרנו, בסדר, לא יודע, כן יודע. הלכו, נחו צהריים, סעודה שלישית, אמר לו, לי אין מה לאכול סעודה שלישית, אוכלים אצל הרב. דרבנק, לא להוציא שום מילה אלא מהפעם, גומרים אותך. לא מדבר כלום. העיקר נעשה סעודה שלישית. הגיעו לרב, נטלו ידיים, אכלו כזית, סלטים, כמה דגי טונה, הרב ההוא קם, בח, 14 חידושים, בגאון עוזנו, המלובן, הצדיק הקדוש, רבי חיים בן עטר, ההוא קם, אמר, חיים, אמרתי לך. הם כבר לא אכלו, ירימו עליו ידיים. הרב עצר אותם, אמר, לא ירים ידיים על יהודי, שימו אותו בצד, איך יצא השבת, אני לוקח אותו לבית האסורים. אנחנו נלמד אותו בעיר הזאת שלא מדברים על צדיקים. טוב, שמו אותו בעונש בפינה, עשו ברכת המזון, ערבית למוצא שבת, שימו את הערבית, עוד לא עשו הבדלה, עוד לא כלום, לקחו אותו, אמרו לו עכשיו, עכשיו מהר. הרב טיקטק דיבר עם הרב הקלעים, הכניס אותו בפנים למעצר, סגר אותו. הרב חוזר חזר לבית כנסת, יושב עם כולם, אומר להם את הזוהר, כמו כל בית כנסת מתוקנת שאומרים זוהר מוצא שבת, הוא מתחיל לומר את הזוהר, והדברים של ההבדלה ממתינים. עוד כמה רגעים עושים הבדלה. הוא אומר להם, זוהר, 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 פתאום התחיל להיות רוחות, סופות. היה יום של קיץ כמו עכשיו. פתאום התחיל להיות רוח, אבל רוח לא מעל מהדין. עוקרת גגות. לא הבינו מה קורה. אמרו לרב, מה קורה בחוץ? אמרו, אני לא יודע. הרב ניסה לעשות ההבדלה, בום, עף הדלת, עף החלון, נהיה בלגן של החיים. הרב קלט משהו לא נורמלי. תמתינו רק רגע. נכנס לחדר התבודדות שלו, סגר, אמר שתי שמות קדושים, עשה עליית נשמה. הרב הזה היה צדיק. עלה למעלה, אמר, מה קרה עם העיר שלי? מה עשו העיר שלי שככה פתאום רוצה להיחרב? אמרו לו, תדע לך כלל. בערב שבת קודש, הקדוש ברוך הוא לוקח את מלאך המוות ואת כל המזיקים וקושר אותם באיזה מקום בגיהנום. כל ערב שבת זה כך. במוצאי שבת הם אומרים לצאת מהמסגר. כי שבת עם ישראל שומרים שבת, שלא יזיק. והמסגר והיציאה של מלאך המוות מהמסגר תלוי בהבדלה של רבי חיים בן עטר. שכל זמן שלא הבדיל רבי חיים בן עטר, לא יכול לצאת מלאך המוות לפעול בעולם בכלל. אמר להם, טוב, מה קשור אליי? אמרו לו, מה קשור אליך? אתה שמת את רבי חיים בן עטר בכלא. הוא הזדעזע. שמע את הדברים, ירד למטה, נפתחו לו העיניים, פתח הדלת, אמר להם, בואו אחריי להם, לא כל העיר תחרב.
רצו, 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 נכנסו מהר לבית הכלא, הוא הביא לרבי חיים מעטר יין, עצה בסמים, אמר לו, הרב, תבדיל, תבדיל. הרב השאר עם כוס השעות, עשה, טק, טק, ברוך אתה השם, מבדיל בין קודש לחול, טלק, הכל נח. הרב מכינה, הרב סליחה, הרב מכינה, לא ידענו, לא זה, אמר להם, לא קרה שום דבר, הכל בסדר. אמרו לו, אמר לו באוזן, הרב, אמרו לי מן השמיים, שתמה ימי גלותך, השנה של הגלות הסתיימה. הרב יכול לחזור חזרה לאן? לביתו. קם רבי חיים בן עטר וחזר לביתו. רבי חיים בן עטר, מה משכורתו הייתה? הוא היה צורף בזהב מספר אחד בעולם. היית מביא לו עתיך זהב, הוא מתיך אותו, עושה לך ממנו טבעות ושרשראות שעין לא ראתה אלוהים זולתך. פעם אחת מלך מרוקו שלח את הסריסים שלו לרבי חיים בן עטר הבית, כי ידע שרבי חיים בן עטר אין צורף כמוהו בעולם. באו הסריסים, אמרו לו, המלך מרוקו ביקש שתכין כך וכך שרשראות ותכין בגדים שזורים עם חוטים של זהב. כי הבת של המלך מתחתנת, ותקבל שכר עצום על זה. תראו מה זה עובד השם. אמר רבי חיים בן עטר לסריסים של המלך, תגידו למלך, אני מכבד אותו מאוד. אין לי שום עניין איתו חס ושלום. אבל אני לא יכול לעשות את העבודה. אמרו לו, למה? קח כסף כמה רוצה. אמר, לא כסף. אני, יש לי נדר עם אלוקים. כשנגמר לי הכסף, אני עושה עבודת צורפות, שבוע, שבועיים. גומר, מוכר, יש לי כסף בזולה, שנה לחיות, לא נוגע בכלום. עכשיו יש לי כסף בצד. אני לומד תורה. אני לא יכול לבטל תורה בשביל מלך, בשביל אף אחד. אמרו לה, אתה יודע למי אתה מסרב. אתה מסרב למלך. הגיעו למלך, אמרו למלך את הדברים, המלך לא האמין. שלח סריסים עוד הפעם. אותו סיפור חזר על עצמו, שלוש פעמים. המלך כעס, כעס, היום ונורא. אמר, תביאו את הרב לפה, והרב הזה ייתן דין בשביל כל הקהילות של עם ישראל. הוציאו את רבי חיים בן עטר בבוקר מהבית עם תפילין על הראש. וספר זוהר, יצא רבי חיים בן עטר, לקחו אותו הסריסים של המלך, וכל הקהילה הייתה בוכה. אמר להם, רבי חיים בן עטר, מה אתם בוכים? ישועת השם? כרף עין. על מה יש לבכות? לבכות זה הבכיינים פה בדשא, בוכים, כי נתפוצץ הכדור. מה יש לבכות? אמרו לו, הרב, זה מלך, זה ערבי, יגמור אותך. הגיע לשם, דן אותו המלך, אתה מורד במלכות, אמר לו, וילמדו רבנים לעשות כמוך, אתה לא מת בתליה. אתה מת בגובה הראיות. למלך, בתוך הארמון, היה באמצע ההיכל שלו, כמו אבן גדולה משיש, שהיו מרימים אותה 40 איש, ומתחת היה פיר, למטה 30 מטר, ומתחת האדמה היה שם 30 אריות, שכל מי שהיה מורד במלך היה זרוק אותו מלמעלה. תפסו את רבי חיים בן עטר, זרקו אותו עם התפילין, עם הספר לתוך גובה האריות. יום למחרת, המלך אמר לסריסים, תוציאו מה שנשאר מהרב ההוא, תנו את זה ליהודים שיהיה להם מה לקבור. שתיים מהסריסים הדליקו שם קנדיל כזה גדול כדי לראות מה קורה, הורידו בחבל, הם מסתכלים לא מאמינים. רואים את רבי חיים בן עטר, יושב על סלע, כל האריות בשלשות, ורבי חיים בן עטר מלמד אותם זוהר. לא ראה דבר כזה בחיים שלך, אחי. הם לא האמינו. הלכו למלך ואמרו, תשמע, החכם היהודי לא מת. בוא, למה זה לא מת? 30 אריות, מה זה לא מת? בוא תראה משהו. נתנו למלך לראות, זה סיפור הכי מקרה מניעתי במרוקו. הייתי אצל דוד שלו, רבי יהודה בן עטר, בפס. יש שם צורה של אריה. על הקבר של רבי יהודה בן עטר, ויש שם מעשיות, אתה קורא אותם, אתה לא מאמין, זה מעשיות הכי מקרים, תבינו, שכתובים בפנקסי הקהילה של מרוקו עצמה, זאת אומרת של הערבים עצמם, כתוב. תגיד לערבי רבי חיים בן עטר במרוקו, הוא נופל לרצפה. תגיד לו רבי יהודה בן עטר, הם נוחתים לרצפה. זה מעשה ידוע, המלך ראה את זה, הזדעזע, אמר, תעלו אותו, העלו אותו, המלך השתחווה לרבי חיים בן עטר. נתנו לו זעם, נתנו לו כמה, לא רוצה כלום. תחזיר אותי ללמוד תורה, אמרו לו הרב, איך זה? איך? אריות לא יאכלו אותך. אמר לו רבי חיים בן עטר, יש לנו מצווה אחת בתורה, קוראים לה ברית. ברית זה לא רק לעשות ברית, זה לשמור את הברית. אמר לו, אני מעולם לא יצא מני זרע לבטלה אפילו באונס, בחיים. וכשהאריות רואים אדם כמוני, נופע עליהם פחד, על המקום. לכן ירדו האריות. רבי חיים בן עטר חזר למושבה שלו, ישב שם בקהילה, עסק בתורה הקדושה, במשך כמה שנים, עד שקמו עליו חולקים מבפנים.
היו כמה תלמידי רחמים שחלקו על רבי חיים בן עטר. כי ראו שיש עליו אור גדול כל כך, פחדו שמא יתחזה להיות משיח, והתחילו מחלוקות על רבי חיים בן עטר, עד שהגיע הזמן אחים יקרים שניסו לחסל אותו. ברח רבי חיים בן עטר לליבורנו. הגיע לליבורנו, קיבלו אותו כל חכמי ליבורנו, בכבוד מפחיד. נתנו לו הסכמה על כל הספרים שלו, והיה דורש להם בשבת קודש, שעה על שעה על שעה, לא היה מפסיק הפה שלו מלומר תורה. חידושים על גבי חידושים, רבי חיים בן עטר, הוא לוקח דברי הרש"י, מפרק אותם על ימין ועל שמאל. לוקח את הרמב"ן, את הרמב"ם, כל מי שתביא לרבי חיים בן עטר הוא שוחה איתו. אחרי כמה שנים שראה רבי חיים בן עטר שגם בליבון רוצים חסל אותו, אמר אלוקים, מה אתה רוצה ממני? באותו לילה, היה לו גילוי אלוקים מן השמיים, באה אצלו השכינה ואמרה לו, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך בירושלים. זהו. הוא היה נשוי עם 4 נשים. ניסה להביא מהראשונה מסכן ילדים, לא הצליח. מהשנייה לא הצליח, מהשלישית לא הצליח, וגם מהרביעית לא הצליח. לא היה לרבי חיים בן עטר ילדים. לכן כל מי שנוגע בו, או לומד חידוש תורה ממנו, או נותן צדקה על נשמת הצדיק, זה כמו ילד שלו, רבי חיים בן עטר. שאל אותו מרן החידה עליו שלום, רבי יוסף חיים דוד אזולאי, זכותו לגן בעטרם על כל עם ישראל. חיבר למעלה ב-120 ספרים, היה קדוש עליון, זה תלמיד שלו. אמר לו, הרב, איך יכול להיות? כבוד הרב, 4 נשים לקח. הרב לא הביא ילד אחד. אמר לו, תדע לך, לא שאני עקר. אני לא עקר. נולדתי כמו כולם, יכול להביא ילדים לעולם. אבל תראה מה אמר לו, מרוב לימוד תורה, כשהתעמקתי, הכוח גברה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו, עם זה אנחנו מביאים ילדים, נכון? אמר לו, יטשתי את הכוח גברה בלימוד תורה, שאיני יכול להביא ילדים לעולם. מרוב לימוד, הוא עיקר את עצמו. זה אי אפשר להבין. תראה רבי יהושע פינטו, הרב שלי, השם ישמרהו ויחייהו. תגיד לו רבי חיים בן עטר, תראה מה קורה לו. הוא כולו רועד. למה באמת? למה הוא כולו רועד הרב? הרב יודע את העוצמה הפנימית, ולא רק את העוצמה, יש קשר עמוק למורנו הרב עם רבי חיים בן עטר. מה הקשר? ידוע רבי חיים בן עטר, מתי נפטר צדיקים? רבי חיים בן עטר נפטר בשבת. בירושלים, בזמן של מנחה. זמן שמשה רבנו נפטר, יוסף הצדיק, ומי עוד? דוד המלך. שלושתם נפטרו באותו זמן. רבי חיים בן עטר נפטר מתי במנחה שבת. הוא היה בירושלים, עמד להסתלק מן העולם. הבעל שם טוב שכל החיים רצה לראות אותו, איפה היה באמת ג'יבוש. אוקראינה. הבעל שם טוב נטל ידיים למנחה, נטל ידיים מכינה לסעודה, כל התלמידים יושבים, פתאום עשה הנחה. אף אחד לא הבין, מה, למה רב נהנח? ברכת יד שדיים, בכוונה, סיים, אמר להם, עכשיו, קבע הנר המערבי של העולם. אתם יודעים מה זה נר מערבי צדיקים? בבית המקדש היה נר אחד במנורה, קראו לו הנר המערבי. הוא היה דולק משבת לשבת בדרך נס. שכל זמן שנר מערבי דולק, זה סימן שהקדוש ברוך הוא נמצא עם עם ישראל. רבי חיים בן עטר היה נקרא נר המערבי של העולם. כי זמן שהיה חי צדיקים, השכינה הייתה בתוכו. אמר הבעל שם טוב, עכשיו קבע הנר המערבי של העולם. אמר לו, איך הרב יודע? ברוך הקודש אמר להם, לא, לא צריך ברוך הקודש. אמר להם, תראו, יש סוד אחד של נטילת ידיים. שאני הבעל שם טוב, טיילתי בכל ההיכלות בשמיים. אין סוד בעולם שאני לא יודע אותו. סוד של נטילת ידיים, ניסיתי להוריד אותו. אמרו לי, אי אפשר שתיקח אותו. יש רק צדיק אחד בדור שיכול לקחת את הסוד הזה. וכבר קדם אותך, רבי חיים, בן עטר, ולקח את זה. אז זה אצלו, לא אצלך. אמר להם, עכשיו כשבאתי לברכת יד ידיים, פתאום ירד לי כל הסוד מלמעלה למטה. איך הסוד עבר אליי? הבנתי שמה? שנפטר הנר המערבי. הגיע מוצא שבת, בעל שם תעשה הבדלה, קראת הבגדים. התחיל לבכות. כך מסופר אחים יקרים. הייתה שם אחת מהרבניות, שראתה את כל המעשה שסיפרתי לכם. היא הייתה אשתו של הרב יחזקאל לנדה, בעל נודע ביהודה. והתארחה שם שבת. כשנגמרה שבת חזרה לביתה. באה לבעלה הקדוש והטהור, הנודע ביהודה, ואמרה לו, כך וכך דברים ראיתי בשולחן שבת אצל הבעל שם טוב. מוצא שבת קראת הבגדים. אמר לה,
זה שנפטר, אמת הוא נפטר, אבל היא קורעת הבגדים, למה? מתי קוראים בגד צדיקים? כשרואים את המת מולך, מותר לקרוע את הבגד. צריך לקרוע את הבגד. אבל אם אתה לא רואה את המת מולך, אסור לקרוע את הבגד. זה איסור בלטשחית לקרוע בגד סתם. אז אמר לה הנודע ביהודה לאשתו, איך הבעל שם לא קרע את הבגד? הרי הוא לא היה שם. הוא נמצא במג'יבוש. רבי חיים בן עטר איפה בירושלים. שתקה, לא יודע מה לומר. עבר שבועיים, שוב פעם עשתה שבא אצל הבעל שם טוב. בעל אומר לבעל שם טוב את הדבר, אמר לבעל שם טוב, תגידי לבעלך הצדיק, שזה שאני קראתי את הבגד מוצאי שבת, זה לא מחמת רוח הקודש שראיתי את רבי חיים בן עטר נפטר, אלא אלוקים יעיד שאני הייתי בירושלים אצל רבי חיים בן עטר וראיתי את פטירתו וליוויתי אותו עד שערי גן עדן ונכנסתי איתו בגן עדן ושהה רבי חיים בן עטר בגן עדן שעה אחת ואחרי אותה שעה, תראו מה זה צדיק אמר רבי חיים בן עטר למעלה, כל הצדיקים באו אליו, רבי שמעון בר יוחאי, כולם אמר להם, מה זה, פה נהנים, אה? גן עדן, כולם נהנים, נכון? אני לא באתי ליהנות שמעת מה זה צדיק אני רוצה עכשיו לדבר עם בית דין של מעלה ישר הביאו אותו לבית דין של מעלה, עמד מול הקדוש ברוך הוא, אמר ריבונו של עולם לא באתי ליהנות, יש לי גן עדן, אני יודע, תן אותו לעם ישראל, לא רוצה גן עדן אמר לו, מה אתה רוצה, בן שלי? אני רוצה לרדת שוב פעם לעולם ועוד הפעם לעזור לעם ישראל הוא ירד פעם שנייה לעולם אחרי שעה שנפטר. במי הוא ירד? ברבי חיים פינטו הגדול מסוירה. עכשיו תבינו את הקשר של רבי יושיעו לרבי חיים בן עטר. רבי חיים פינטו הגדול מסוירה, תשימו לב, איך שנפטר אור חיים הקדוש, במנחה של שבת נולד מי? רבי חיים פינטו הגדול מסוירה. איפה הוא נולד? פלא פלאות. בבית של רבי חיים בן עטר. לכן זה קוראים לו חיים, וזה איך קוראים לו? חיים. ואני איך קוראים לי? חיים. חבר'ה, צריך עכשיו להרים כוסית לכבוד רבי חיים בן עטר, כי זה רק השלב הראשון. מי שמרים כוסית עכשיו, בעזרת השם, זכות רבי חיים בן עטר, השם יפתח לו צרו הטוב. רבי חיים, אני אתאמץ לנו את חגול פה, ואני התחלתי עם ויסקי. לא, אנחנו אהבה. אבל מה שתשים לנו, אנחנו נשתה באהבה. זכות רבי חיים בן עטר, השם יפתח לכם אוצרו הטוב. אמן. תראה ברכה והצלחה, משה, בכל מעשה ידיך. אמן, חנה אמור. גם אתה, השם יצלח העבודה השבוע. ברכה, אדיר, שמחה, שפע, תזכה להחזיק עשר תמיד החמים. שפע, ברכה, רבי יאו, נשים הצליח אותך, התפעלתי עליך, גם אתה אריאל. זכות רבי חיים בן עטר, תגן בעדכם לשלום בית ולהצלחה ולכל הטוב. בדרך! אורן זיווי הגון, פרנסה בשפע. רבי יאו, פרנסה בשפע גדול, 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 זכות רבי חיים בן עטר. בוא, בוא, בוא. תכבד את אשתך הרבה הרבה. שמחה וישועה צדיק. יאללה, אור גדול של תורה. שמשמח אותו רפואה שלמה לאבא, זכות רבי חיים בן עטר. אור גדול, תזכה להתחתן השנה. בן זכר השנה, צדיק וקדוש. שמשמח אותו רפואה שלמה לאבא, חוץ את עשר הרבה תלמידים. פרנסה בשפע לאבותו יתברך, שלום בית. שפע, שמחה, הצלחה ברכה בכל מעשה ידיך. שפע גדול לאבותו יתברך. שפע צדיק, ברכה ושמחה, ככה, שלום בית, יעוף עליך, אתה רואה ככה שפע יעוף עליך. אור, מהנדס חשמל בעזרת השם, שמחה, ברכה, נחת. השם ישמח אותך, ברכה, ישועה, עצרה בכל מעשה ידיך. שלום בית אמיתי, בעזרת השם נדבך. למה אתה לא יוצא איתה ומשמח אותה? כולם רק תוקף אותי. אל תעיר לה. תשמע לי, אל תעיר לה לכלום. אישה לא מעירים לה, אישה מעירים לה, באלף. תיקח אותה, תהיה לי איתה. תהיה לי, תעזוב אותה. תתפעיה עליה, היא תחזור בקשה. עזוב אותה, אל תגיד לה כלום. אתה הורס את השיחת הבית נשמע. אמן ואמן. לא נגיד כלום לאישה. דברי אלוקים חיים, כל מה יוצא פי חיים. שמעיר לך את החיים, שמחה ונחה. הרב חיים, הרב חיים. איך קוראים לה? זה בעל הבית. עוזי, השם שמח את החיים אותך. אמן, אמן, השם ישמור. אמן, אמן, חן למור. הרב חיים, זה בעל הבית. בעל הבית, תביאו לו כוס, תביאו לו כוס. תביא כוס. ברכה, שמחה ונחת וכל הטוב. אמן.
הרב חיים מן הבא נחצניה. השם ייתן לו שפע זכות רבי חיים בן עטר. השנה בן זכר. בריא ושלם לעברתו יתברך. כמה יש לך? ארבע בנים? שתי בנים, שתי בנות. עוד אחד יבוא לך עכשיו. אבל זה תקרא לו חיים. אמן! יהיה לך שפע, פרנסה. הצלחה בכל מעשה ידיך. אח שלו, דדי, אח שלו. דדי, בוא, בוא, דדי. זכית, דדי, אתה לא יודע את מי הכנסת פה. זה רבי חיים בן עטר, זה לא פשוט. לא הייתי יכול להכניס את זה, אם אני בית גדול מספיק. אתה לא יודע, זה זכות עצומה, זכות עצומה. לא רוצה סתור הציבור, רב. שמע, שמחה, ברכה וכל הטוב. ישי בן מלכה, השם יפתח ליבו בתורת שבת. אמן, שמחזיר אותו בתשובה שלמה. ברכה, שמחה, נחת, ישועה וכל הטוב. אמן, אמן, בריאות, והנפש והגוף. ישועה, שמחה, ברכה, נחת, כל הטוב צדיק. נוי דבורה. זיווג מרוח הנשמה שלך. אמן, שמזכו את הזיווג הגור. זכות רבי חיים אל עטר. לחיים, לחיים. אמן, לחיים, לחיים. שמשמח אותו, מרפא אותו, ישוע אותו. השם יציל אותך צדיק מאנשים לא טובים. זה הכל. זכות רבי חיים בן עטר, מהיום תתחיל חיים חדשים, טובים, רתוקים, דרך ישרה צדיק. חבר'ה, אנשים צדיקים. חזרה בתשובה לאריאל ונתנאל ולכוחה והרוח. אמן, זכות רבי חיים בן עטר, כל מה שתבקש שמיתן. אמן. אבי, בוא לך מהרב דחוף. הרב אמיר אסידו, צדיק. אמיר, השם ישיע אותו, ישמח אותו, ישמור. גדלנו איתו וגידל אותו, נפשר להגיד. ישמור לו את האישה, את הילדים, מכל דבר. אמן. ברכה, שמחה ונחץ. אמן. השם ישמח אותך, צדיק. חבר'ה, תשבו, תשבו צדיקים, תשבו, עוד לא, עוד לא, נכנסנו אפילו. עוד לא נכנסנו את העילוי. משה, משה. חבר'ה, אתם שתיתם חבילות, כפי המערך. תשבו, תשבו צדיקים, תשבו. רק רגע, צדיקים. רבי חיים בן עטר שואל שאלה, שאלה חזקה ויפה, בפרשת שבוע. הוא אומר רבי חיים בן עטר, הרי הפרשת שבוע שלנו צדיקים, קרה בדבר שזעזע את כל עם ישראל. מורנו הרב האדמו"ר, השם ייתן לו רפואה וחיים, זכות הצדיקים, לו ולכל עם ישראל בעזרת השם. שואל שאלה שרבי חיים בן עטר שאל אותה. הוא אומר, הרי ידוע, אחים יקרים, מי היה המנהיג של עם ישראל במדבר? מי היה המנהיג? משה רבנו עליו השלום, דרכו עבר הכל. כל הדברים עברו דרך משה. והנה בפרשה שלנו, פנחס, אנחנו רואים צדיקים דבר מזעזע. פרשה קודמת, בלק רצה להכעיס. זה טוב, זה טוב, עוד מעט נעשה שמנים, נעשה הכל. אם לא יש תואר, יש לו שמן, כמו שאת יודעת. מי שאמר לער, כשידלוק, יאמר לשמן שידלוק. אמת. שואל הרב שאלה נפלאה, אומר הרב, בשם רבי חיים בן עטר. אומר, בפרשת שבוע שלנו, מה קרה? היה מהלך שבלעם רצה להחטיא את עם ישראל. הביא אותם לשיטים. הביא אותם למקום שהשם ישמור, היה שם הזנות. בלק הביא לשם נשים, עם ישראל הגיעו לאותו מקום. הגמרא אומרת, פרסו אוהלים, ובאוהלים היו מוכרים כמו סוביניר, כמו דברים, מתכת, מכסף, כל מיני שטויות במיץ. כמו שוק הפשפשים, לא יודע. ועם ישראל היו עוברים בדרך ונכנסים לאוהלים. כל אחד רוצה להיות משהו. בתוך האוהל הייתה יושבת זקנה, אומרת הגמרא, בת 170, בלי שיניים. הייתה אומרת לו, אתה רוצה את זה, תקנה את זה, תקנה את זה, תקנה את זה. אבל אם אתה רוצה סחורה יותר טובה, יש עוד חדר באוהל, אתה רואה בפנים? שם יש סחורה יותר טובה. היה נכנס היהודי פנימה, הייתה מחכה לו שם אישה מדיינית ערומה. משקה אותו ביין, השם ישמור עמוני, שותה, מוציאה לו עבודה זרה, מפילה אותו גם בעבודה זרה וגם בזנות. ככה הסתיימה, אחים יקרים, פרשה האחרונה. היה אחד מאצלנו מעם ישראל,
נשיא לשבט שמעון, קראו לו זמרי בן סלו. הוא היה בן 250 שנה. הוא היה צדיק יסוד העולם. וזמרי בן סלו, הוא היה מיוצאי מצרים, היה ענק שבענקים. הוא לקח אישה, קראו לה כוזבי בצור. מי זאת הייתה? היא הייתה הבת של מלך מואב, הבת של בלק, גויה. תפס אותה, אומרת הגמרא, מהבלורית של השיער, והביא אותה למשה. אמר למשה רבנו, תגידי, הבחורה הזאת מותרת לי או אסורה? רוצה להיות איתה. אמר לו משה, ודאי אסורה, זאת גויה, מדיינית. אמר לו, אסורה? אם כך, מי יתיר לך את אשתך? הרי אשתו של משה מי הייתה? ציפורה. ציפורה הייתה מדיינית. משה גייר אותה. וככה הוא גרם סדק בכל עם ישראל, לקח אותה, הכניס אותה לאוהל שלו, מסביב לאוהל, כל שבט שמעון היו שלופי חרב. מי יכול לעבור את שבט שמעון? שבט שמעון, מי יכול להתחיל איתם בכלל? שמעון ולוי, כשעלו על העיר שכם, שלושה ימים שחטו את כל העיר, בגלל שהתחילו עם אחות המדינה. הם אנשי חרב, מי יכול להתחיל איתם? שבט שמעון מקיף את האוהל, וזמרי בן סלו חוטה עם אותה גויה. איך שזה קרה, אחים יקרים, אומרת הגמרא, התחילו ליפול מעם ישראל חללים. אנשים מתים, לא הנחה כמו דום לב, בום, 10, 20, 30, 40, 100, 1,000, 1,500, 2,000, 24,000 בני אדם, תוך כמה שעות, נפלו בגרים מתים. כי כל מקום צדיקים, תדעו, שיש זנות, הקדוש ברוך הוא, השם ישמור, תוקף עם כל הכוח. ואז התורה מספרת, שבא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, למשה רבנו ואמר למשה, כבוד הרב, תראה את המצב, עם ישראל מצב על הפנים. אמר לו, כבוד הרב, אדם שבועל ארמית, מה הדין שלו? קנאים פוגעים בו, אני קנאי לשם יתברך. מה צריך לעשות? משה שתק, אומרת הגמרא, לא אמר כלום. פנחס לקח רומח, חרב, ורץ לאן? לכיוון האוהל. אומר הזוהר הקדוש, 12 ניסים נעשו לפנחס. פנחס לא היה איש מלחמה ולא שום דבר. פנחס היה אדם שיושב ועוסק בתורה, זה מה שהוא היה. אבל היה לו קנאות בלב למען כבוד השם יתברך. אומרת הגמרא, רץ, חתך את האוהל, נכנס פנימה, 12 ניסים נעשו לו. שבט שמעון רצה להדוף אותו, השם הקפיא אותם. האוהל התרומם כלפי מעלה, הוא חדר פנימה, לקח את החרב, מצא אותם באמצע מעשה. דקר את זמרי בן סלו מאחורה, דרך שכיבתו, אותו ואותה בחרב מכה אחת, זה עוד נס. שמלמעלה למטה הוא השחיל את החרב לשני אנשים מכה. הרים אותם על החרב, זה עוד נס. איך אפשר להרים שני אנשים ענקיים על חרב בכלל? הרים אותם, עוד נס נעשה שהם לא מתו, כי אם היו מתו, היו מתמים אותו, הוא כהן. אז השאיר אותם ככה על החרב, יצא החוצה מהאוהל, בא מלאך גבריאל, הרים לו את האוהל שיוכל לצאת. יצא החוצה ועבר דרך כל עם ישראל, ואמר להם, על מה? על האדם הזה ימותו 24,000 מעם ישראל? עד שעשה את כל הסיבוב, חוות אותם בקרקע. ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה. אחים יקרים, על המעשה הזה, פחד פחדים. הקדוש ברוך הוא נגלה למשה, אמר, לך תגיד לפנחס, הנה נותן לו את בריתי שלום, למה? ולא חיליתי את בני ישראל בקנו את קנאתי בתוכם. תדע לך שאם פנחס לא עושה את המעשה הזה, היו מתים מעם ישראל חצי מיליון. לא 24,000. הבן אדם הזה, עם העזות הקדושה שהיה לו, שבא ודקר עם החרב, הוא השביט את מלאך המוות. הוא עצר את המגפה מעל עם ישראל. לך תגיד לו, אני נותן לו את בריתי שלום. אומרת הגמרא, אל תקרא שלום אל השלים, שלים גימטריה 380, שהבטיח לו הקדוש ברוך הוא שיצאו ממנו 380 כהנים גדולים. לא נגמר, אומר הזוהר הקדוש. אמר הקדוש ברוך הוא לפנחס, אתה קינאת קינאת הברית, על זה אני נותן לך חיים נצחיים. מה זה חיים נצחיים, צדיקים? פנחס, מהמעשה של אז, 3,500 שנה, עד היום הוא חי. הוא לא מת. איפה קבר של פנחס? אין. פנחס זה אליהו הנביא, זכור לטוב. שכל פעם שרוצה לעלות למעלה לשמיים, אומר אור החיים הקדוש, הוא עולה עם גוף עד גלגל החמה, עד לשמש, מניח את הגוף בגלגל החמה, במחסן, וממשיך עם הנשמה למעלה. תופר מה שצריך למעלה, ויורד למטה לשליחויות לעם ישראל, מתלבש בגוף בגלגל החמה, יורד למטה, בא לאן? לברית של אליהו נביא, אדם הזה חולה בברזילה, הוא בא בתור אני, מרפא אותו, אף אחד לא יודע פה כלום. יש איזה בן אדם שאין לו כסף, חיים מיד לפה, עשה מצווה ענקית.
בא אליהו הנביא אליו הבית, שותה כוס מים, כי הוא מברך שהכל נהיה בדברו, שולח לו ברכה במעשה ידיו, הבן אדם מתהפך, פתאום נהיה לו כסף. כל ניסים שאתה רואה, זה דרך אליהו הנביא. מי עושה אותם? אליהו זה פנחס. עכשיו שימו לב איזה יופי. שואל הרב שאלה חזקה. אומר מורנו הרב, אני לא מבין, למה פנחס עשה את המצווה הזאת? והוא קם, לקח חרב, נכנס, דקר, עשה את הכל. שמשה רבנו יעשה. מי המנהיג? מי המנהיג? משה. מי המלך? משה רבנו. מי אמור לעשות? משה רבנו אמור לעשות. למה פנחס לקח את המצווה? מה אתם אומרים, צדיקים? למה פנחס לקח את המצווה ולא משה רבנו איש האלוקים? למה? מה הסוד? מה העניין? אומר הרב שתי תירוצים. תירוץ אחד, מביא אותו על קושיה של רבי חיים בן עטר. תירוץ אחד, שני, מדעתו של מורנו הרב הצדיק. תירוץ אחד אומר הרב כך. הרי פנחס בא ודקר אותו, בן זמרי בן סלו, נכון? בהדקירה הזאת שהוא דקר אותו, זמרי בן סלו היה בן 250. 250 שנה זמרי בן סלו מה עשה? עבד את אלוקים, בסוף היה לו נפילה. בנפילה הזאת הוא מאבד את כל העולם הבא, זה לא ייתכן. לכן כתוב שמה, המוכה אשר הוכה על ידי המדיינית, ובסוף כתוב את השם שלו. מה כתוב? כתוב נשיא שבט ישראל. מה שמו היה? זמרי בן סלו. אומר רבי חיים בן עטר, מיתתו, כפרתו. כשבא פנחס ודקר אותו, הרג אותו, בהריגה הזאת חיפר לו על החטא שעשה וזכה להיכנס לגן עדן. כך אומר רבי חיים בן עטר. אומר מורנו הרב דבר עצום. עצום, אמר את זה במיאמי שלשום. אומר הרב, תראה איזה יופי. אומר רבי משיהו, הרי פנחס, מי זה היה? זה אליהו. אומר הרב, תדע, אם אתה רואה רע בחבר, אם אתה רואה רע באשתך, אתה רואה רע בילדים שלך, אתה רואה באנשים, אומר רבי משיהו, זה מראה שאתה אדם נחות. מישהו צדיק, הוא רואה רק את הטוב בעם ישראל. מישהו צדיק באמת, אומר רבי משיהו, הוא לא יכול לראות רע. העין שלו היא טובה. הוא תמיד נמצא רק קצת טוב והתרכז רק בטוב של הבן אדם. הוא לא יכול לראות רע. תגיד לו זה, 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 אתך לא רואה. אומר רבי משיהו, אדם שהוא צדיק באמת, גם אם תעבור לידו, יעבור לידו בעיניים אוטו בשבת, יגידו לרב, הרב, הנה פלוני אלמוני, שבא לך בבית כנסת, תראה, נוסע בשבת. הוא אומר, גם מתאמץ לראות, לא יכול לראות. כי מישהו קדוש וטהור, הראייה שלו היא רק טובה. היא תמיד רואה רק טוב. זה המציאות שלו. מישהו פחות, רואה גם את הרע. כמונו. רואים טוב, רואים רע. יש כאילו שרואים רע יותר מטוב. זה בכלל פחות פחות, המבין יבין. כשאני אעשה המעשה, שבא זמרי בן סלו לקח את הבחורה הזאת והלך איתה, משה רבנו לא עשה כלום. למה? הוא אומר רבי משה פינטו, כי משה רבנו רואה רק טוב. הוא לא ראה את המעשה בכלל. מי כן ראה את המעשה? מי כן ראה? פנחס. פנחס ראה את המעשה, חבר'ה, לקח חרב, נכנס, עשה דקירה. אומרת הגמרא, כל השבטים היו מבזים את פנחס. מה אומרים לפנחס? ראיתם בן פוטי שפיתם עגלים לעבודה זרה? ראיתם זה, זה, הפנחס הזה, שהוא שייך, סבא שלו הגדול, זה יתרו. יתרו פעם היה עושה עבודה זרה, הוא גם אותו בחינה כמוהו. איך הוא קם ולקח רומח ודקר ועשה וכו', זה שבט, נשיא שבט, תגיד לו שיהיה לו בן 250. איך הוא ראה את המעשה? הוא לא טהור, הוא לא קדוש. משה רבנו קדוש. משה רבנו מה? טהור. מה הראיה? הוא לא רואה רע, הוא רואה רק טוב. אבל פנחס רואה גם רע. לכן הם מדברים לשון הרע על פנחס. מה עשה הקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה? כתב, פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ייחס את פנחס למי? לאהרון הכהן. איך פנחס מיוחס לאהרון הכהן? אתה יכול להסביר לי? כתוב בן אלעזר בן אהרון הכהן, נכון? מה הייחוס שלו באמת? איך הייחוס שלו בא? הרי הוא מיוחס רק מצד האמא, לא מצד האבא. אלא אומר רבי משה פינטו הצדיק, כתוב בזוהר הקדוש, שבזמן שפנחס לקח את הרומח ביד והתחיל לרוץ לכיוון האוהל, הוא ראה את שבט שמעון עם חרבות שלופים, נפל עליו פחד. מהפחד הוא קיבל דום לב ומת על המקום. אומר הזוהר הקדוש, ירדו שתי נשמות מהשמיים של נדב ואביהו. מי אלו היו? הבנים של אהרון. והתעברו בפנחס. נכנסו בפנחס, ואז פנחס קם ועשה את אותו מעשה.
אומר הרב, לכן התורה הקדושה מה עושה? מייחסת את פנחס למי? לאהרון הכהן. לומר לך, תדע, הוא צדיק, הוא קדוש, הוא טהור, ודאי יש לו עין טובה. אבל הוא לא חייב לעשות את המעשה הזה דרך הנשמות של נדב ואביהו. מה העומק? נדב ואביהו לפני כמה פרשיות נפטרו מן העולם. מי יודע למה הם נפטרו? מה זאת אומרת, הקריבו את זרה? הם חלקו על משה ועל אהרון. משה ואהרון אמרו לעשות כך, הם עשו כך. נמצא שמה הם עשו פה? מחלוקת על הרב, נכון או לא? חלקו עליו, ואז מה קרה? נדב ואביהו שתיהם נפטרו. בפרשה הזאת פנחס מה עושה? הוא גם עושה מעשה בפני משה רבנו, בלי תול רשות. הוא בא למשה רבנו, מה אומר לו? תשמע, כבוד הרב, תראה מה קורה בעם ישראל. כתוב כל הפועל, ארמית קנאים פוגעים בו. משה רבנו לא אומר לו מה לעשות. הוא לוקח רומח מעצמו וקם ועושה את המעשה. הוא תיקן את נדב ואביהו בגלגול שעבר. מה שהם קלקלו בפנחס בגלגול הזה ותיקן. היה איזה מלך אחד צדיקים שהיה נמצא באפריקה. מלך עשיר מאוד, כבד מאוד, ברכוש, בחוכמה, בכל מה ש... בכל הדברים, בכל ענייני המלוכה היה לו. וכל פעם שהיה מגיע הזמן היום הולדת של אותו מלך, היה מסתכל בכוכבים, בחוכמה אמיתית, ויודע כל מה שיקרה איתו בקדימה. אותו מלך גוי. סיפור אמיתי, סיפר אותו חכם מנשה עליו השלום. שנה אחת אחים יקרים, הסתכל המלך בכוכב שלו בשמיים, וראה את כל האנשים שנולדו ביום שלו. הרי אתה נולדת ביום ראשון, איתך נולדו עוד, לא יודע, עוד 200 אלף ביום ראשון. המלך עשה בירור ובדיקה למעלה בשמיים בכוכב, מי נולד ביום שלי, בשעה שלי, בדקה שלי בדיוק באותו רגע. עלה לו במספר של הכוכבים השם חיים. סיפור אמיתי, תשמעו. סיפור שאתה יכול להתבלבל ממנו. הוא בדק מה זה החיים הזה, הסתכל בכוכבים, איפה חי, איפה גר האדם הזה שנקרא חיים, הצביעו לו הכוכבים על ארץ ישראל. אמר לשרים שלו, יש אדם שהוא במזל שלי, ביום שלי, בשנה שלי, בחודש שלי, בשעה שלי ובדקה שלי, נולד בדיוק בזמן שלי, קוראים לו חיים. והחיים הזה הוא חכם מופלג מאוד. והוא גר בארץ ישראל, ואני המלך רוצה לראות אותו. כי אם אני חכם כזה גדול, ואני עשיר כזה גדול, הוא גם צריך להיות כמוני. אני רוצה לפגוש אותו. אמרו לו, המלך, אתה יודע, ארץ ישראל, איפה זה? אתה באפריקה, ארץ ישראל, לפני 300 שנה, חבר'ה באוניות, זה להגיע לשם בדיוק שנתיים וחצי. דרך אוניות, דרך ים. אמר להם, לא אכפת לי. אני מלך, יש לי שרים, יש לי כסף זהב, יש לי הכל, אני רוצה ללכת לעשות. אמרו לו, טוב. התלבש המלך בגדים פשוטים, כדי שלא יזהו אותו בדרכים. לקח איתו לגיון, איזה 30 חייל חזקים, כולם נראים אנשים פשוטים, והתחיל אחים יקרים מסע נידודי מאפריקה, מחוף לחוף, מיבשת ליבשת, עד שהגיע אחרי שנתיים ומשהו, לארץ ישראל, נחת בעכו. ירד בעכו, בירר איפה העיר ירושלים נמצאת. אמרו לו, משלחת, קצת גמלים, קצת חמורים, קרקרה, הגיע לירושלים עיר הקודש. שם שהגיע, שאל מי זה חכם? חיים. זה רבי חיים בן עטר, סיפור אמיתי, סיפר אותו בעל אהבת חיים. חכם מנשה, זכותו תגן מעדכם, מעד כל עם ישראל. הגיע לירושלים, אמרו לו, אתה מחפש חכם חיים? אתה מחפש את רבי חיים בן עטר, זה חכם חיים, זה נמצא בישיבה, במקום פלוני אלמוני. תקחו אותי לשם, תראו לי איפה המקום. נכנס, הגיע לאותו מקום, ישיבה, הוא לא יודע מה זה ישיבה, לא יודע כלום. הוא מלך גוי. הביא איתו אדם שיכול לפרש לו את הדברים מהשפה שלו, האפריקאית לעברית, שיבין מה מדובר בכלל. נכנס פנימה, חיפש את אותו חיים. פתאום בא איזה אדם מהסוף עם בגדים בלויים, ניגש עד אליו ואמר לו בשפה שלו, שלום עליך אדוני המלך. אמר לו, איך אתה יודע שאני מלך? אמר לו, רק רגע, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שחלק מכבודו לבשר ודם. בירך אליו את הברכה שמברכים על המלכים. אמר לו, מה זה זה? אמר לו, בתורה שלנו, כשאנחנו רואים מלך גוי צריך לברך. אתה מלך, בירכת אליך. אמר לו, אני לא מלך, אני אדם פשוט. אמר לו, ודאי אתה מלך. אמר לו, איזה מלך אתה? אתה מלך אפריקה. אתה ראית בכוכבים. באת לפגוש אדם בשם חיים. ביום שלך, בשנה שלך, בשעה שלך, בדקה בשנייה, זה אני. אמר לו, וואו, אתה חכם כמוני. בעזרת השם. אמר לו, תשמע,
איפה אתה גר? איפה אתה זה? מה אתה עושה פה? אמרנו, לומדים תורה. איך פה לומדים תורה? אמרנו, איפה האחוזה שלך? אמרנו, אין לי אחוזה. אמרנו, מה זה לך אחוזה? אתה במזל שלי. אני, יש לי מיליונים, זהב, כסף, עניינים. אתה גם צריך להיות. אמרנו, תבוא אותי לבית. רבי חיים בן עטר, אחים יקרים, כשעזב את מרוקו והגיע לארץ ישראל, כבר לא עסק בכלום. היה אני מרוד. לא היה לו כלום. לקח אותו לאיזה צריף שם בירושלים, זה בקטע. חצי בית, חצי קרוון, אתה יודע. הכניס אותו פנימה, המלך לא האמין. הושיב אותו על איזה כיסא דל, אמר לרבנית, זה מלך, תכיני לו משהו. עשתה לו איזה מרק, אני יודע מה, שמה לו. אמר, מה? זה הבת של כבודו? אמר לו, כן. מצטער המלך. אמר לו, רבי חיים בן עטר, אל תצטער, על מה אתה מצטער? מצטער אני עליך, שאתה ואני אותו מזל, מאותו מקום, אותו כוכב, מאותו שבט וכו' וכו'. ואתה אמור להיות מיליארדר כמוני. אמר לו, אני מיליארדר יותר ממך. אמר לו, איך? איפה הכסף? איפה הזהב? איפה המשרתים? איפה כל העם? מסביב? אין לך כלום. הבקתה הזאת זה לא מחסן אצלי של הסוסים, אצלי שנמצא שם, באפריקה. אמר לו, לא, אני הרבה יותר חכם ממך. אתה רוצה לראות? אמר לו, כן, כבודו יראה לי. אמר לרבנית, הרבנית, תביא את המראה. מראה. מראה, שמסתכלים במראה. הרבנית על המראה שהיא רוצה לשים איפור, לא יודע, לסדר את הפנים. מראה קטנה, מנחושת. תביא את המראה. לקח את המראה רבי חיים בן עטר, אמר לו, קח את המראה, תסתכל במראה, מה אתה רואה? תסתכל, אמר, רואה את עצמי. אמר לו, כן. עכשיו תתרכז על המדינה שלך. תסתכל במראה, מה אתה רואה? המראה נפתחה לו כמו משקפת. הוא רואה את אפריקה מלמעלה. בוא נורא. אני רואה את אפריקה. אמר לו, יופי. תתרכז בארמון. איך הוא מתרכז בארמון? צדיקים, את מה הוא רואה מולו? הוא רואה את הארמון. אמר לו עכשיו, אחרי שראית את הארמון, תתרכז בתוך הארמון. מסתכל בפנים, הוא רואה את השרים, את העניינים. אמר לו, איפה המלכה? אשתך. בוא לא רואה אותה במשקפת. אמר לו, טוב. תתרכז על חדר המיטות. הוא מתרכז בחדר המיטות, מה הוא קולט? את שר האוצר עם המלכה. הוא היה צריך להגיע עד ירושלים, שרבי חיים בן עטר יאפס לו את הסקאלה במכונית. הוא ראה איזה, התחיל לראות, אמר רבי חיים בן עטר, תירגע. אתה רואה? אמר לו, כן. אמר לו, מה? הוא אשתי, זה, כולו. אמר לו, יש לך קנה שריפה? אתה אומר, זה קנה שריפה? האקדח של פעם, היה לו פתיל למעלה, אתה מדליק אותו, כדור אחד. One shot, one kill, יריעה אחת. תראה מה אמר לו, סיפור אמיתי. אמר לו, לשרים שלי יש, לרגיון שלי, אמר, תביא כאן השריפה, תכוון, אמר לו, דרך המשקפת לגוף של שר האוצר. תראה, בום, ירה בו, הוא קולט דרך המשקפת אותו, בום, נופל מת. הוא נבהל. נתן אותה, זה אמר לו, מה זה? אמר לו, זה לא הסוליה של חוכמת התורה. מי יותר עשיר? אני כל העולם יכול להשיג אם אני רוצה. פה, בשולחן יבוא. כל העולם. אתה יודע מה זה חוכמי התורה? אתה יודע מה זה עמלי התורה? אתה יודע מה זה אנשים שמחוברים לתורה? מה הכוח שיש להם בכלל? אי אפשר להסביר את זה. הוא נבעט. אמר לו, אבל ככה המלכה עשתה לי. וככה שר, אמר לו, תראה, שר האוצר גמרת איתו, הוא מת. אבל המלכה צריכה לבוא על העונש. עכשיו תקשיב מה יקרה. עד שאתה תחזור לשם, יגידו לך כולם, ששר האוצר הוא מת, והיהודים הרגו אותו. ואז ירצו להעיד את זה על היהודים. אבל אתה את האמת יודע, מי הרג את שר האוצר? אמר לו, אני. אמר לו, יופי. אז תראה מה תעשה. תגיע לשם. הם יספרו לך שרצחו את שר האוצר. אז אתה תגיד להם, צריך להביא את הרב של היהודים לפה, לעשות ליהודים משפט. איך שתאמר את המילים האלו, יהיה דפיקות בדלת. תפתח, אז אני אופיע, רבי חיים בן עטר. אמר לו, אתה. אבל איך תופיע? אמר לו, אל תדאג. אתה תיסע באוניות, אני אסע מאיפה צריך לנסוע, אנחנו ניפגש על הדרך. הכל בסדר, נשמה. הכל טוב. חבר'ה, זה סיפור שסיפר אותו חכם מנשה. בעל אהבת חיים היה ראש למדבר צדיקים לפני 60 שנה בירושלים. לא סיפר אותו סיפורי פוגי ילדים. זה קדושי עליון, שרף היה. תשמעו מה זה פחד פחדים. הוא יצא מהבית של רבי חיים בן עטר לבן סיד. אמרו לו, הלגיון מה זה? אמר להם, לא ראיתי בחיים שלי אדם מופלא כזה. אני רוצה שנחזור חזרה הבית. חזרו חזרה הבית,
הגיעו, כמו שאמר רבי חיים בן עטר, הוא איך הוא נכנס, שלום את זה, קיבלו אותו, ואתה יודע, סבר פנים יפות, עשו לו לולולו של המלך, כבוד ועניינים, סעודה ובטיח. אמר להם, חסר לי שר אחד, איפה שר האוצר? אמרו לו, המלך, לא רוצים לצער אותך, שלא תדע. אמר להם, מה קרה? אמרו לו, מה אתה לא יודע? היהודים חיסלו אותו, וגם החביאו את הגופה שלו. מה אתם אומרים? אמרנו לך, שצריך להשמיד כל היהודים, אמרנו, אתם צודקים. אבל בשביל להשמיד אותם, נביא לפה את הרב שלהם, נעשה לו משפט, ראווה, ונגמור עם כולם לקחת. קברו למחרת בשתיים בצהריים להביא את הרב של הזה. הוא קבע בשעה שתיים בצהריים, לא מחר שתיים בצהריים, דפיקות בדלת. פתח הדלת, מי נכנס? רבי חיים בן עטר. טיק טק. קפיצה בשניות, חברים. אתם נוסעים פה לארצות הברית, אוכלים אותה בדרך, פרסט קלאס, כרטיס זה, כרטיס בטיח, הגיים למעלה, זה, נתפס לי הצבא, נתפס לי עניינים. זה בשנייה, מערר שם קדוש, הופ! עכשיו עושה ברכת המזון, פותח את עיניים, אפריקה. מעבר יבוק. קיצורו של עניין, נכנס רבי חיים בן עטר, שלום למלך. אתה רב של היהודים? אמר לו, כן. אתה יודע מה היהודים עשו לבית ג' דעה? אמר לו, טוב, אין שום בעיה. צריכים עדים, יש עדים שהיהודים רצחו. את השר, בטח, מהעדים קמו איזה 20 שרים. אנחנו ראינו, רצחו אותו, משכו אותו, עשו לו וכו'. אמר, טוב, על פי התורה כתוב, על פי שני העדים יקום דבר, פה יש 20 עדים, צריך להוציא פה פסק דין מיד על היהודים. אתה צודק המלך, אבל אצלנו היהודים נהוג שלפני שעושים את הדין, מרימים כוס לחיים. אז חבר'ה, מי ששותה עכשיו, אי רצון. זכות רבי חיים בן עטר עליו השלום, יבקש משאלה אחת, לא צריך לבוא אליי, לא צריך לבוא אליי, כל אחד יבדוק לעצמו, יבקש משאלה אחת, זכות הצדיק, החודש הזה יקבל אותה. אמן. לחיים, לחיים, לכבוד רבי חיים בן עטר. השתבח. לחיים, זוג להם ככה. קיצורו של עניין, אתם שומעים צדיקים? טוב, צריכים עכשיו להביא יין בשביל, אתם יודעים, לעשות את הדין. לא, בא הוא. בא אחרי השמש הזה של היין, של המלך. המלך הרי מה יש לו? יש לו מרתף מתחת האדמה של יין. ירד השמש צדיקים למטה להביא מהמרתף את היין. ירד, הביא יין, שם יין לכולם. טוב, רבי חיים בן עטר ודאי לא ישתה. למה אסור לשתות צדיקים יין? יין נסך, צדיקים של גויים, אסור. הביאו לרבי חיים בן עטר את הכוס, רבי חיים בן עטר עשה ככה? אמר, אוי ואבו, לא לשתות, תתחיל לצעוק. המלך כולה נבלו, מה קרה? אמר להם, אני מריח ביין הזה רעל. רעל. מה זה? אמרו לו, זה הרב של יהודים, צריך להרוג אותו עכשיו. נסה להפחית את המלך, אמר, כן. כתוב בגמרא שמקום שהרגו מת, ויש יין, היין יהיה מואר. מה? איזה מת? על מה אתה מדבר? כבוד המלך, אני רוצה להראות לך בעיניים, האם תרשה לי? כן, תביאו לו פנס, תביאו לו קנדילה, תרדו איתו למטה. כולם יורדים למרתף, הוא הולך עם השמש של המלך, מאיפה הבאת את היין? אמר לו, מה חבית היא שם? החבית היא שם? אין שום בעיה. הולכים, תביאו את החבית. תעלה למטה, תביא כלי, כלי חפירה. הם חופרים, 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 מה מוצאים? את הבגדים של שר האוצר וחלקים מהגופה מה שנשאר ממנו. אמר רבי חיים בן עטר למלך, נו? הנה שר האוצר נמצא אצלכם פה למטה, קבור למטה. מי הרג? איזה יהודי? מה לקחו? איך עשו? מה עשו? המלך עלה למעלה, העמיד את כל השרים לתליה, ואז אמר למלכה, ביום פלוני אלמוני מה עשית ואיך עשית? ואז נחשף גם המעשה של המלכה. וגם את המלכה תלו. נפרד המלך מרבי חיים בן עטר, אמר לו הרב, נלווה את הרב, אמר לו, אין צורך. אני יוצא את הדלת, בשנייה אחת, שתפילת מנחה בכותל, אני יוצא את הדלת, ברגע אחד אני מגיע לאן? לכותל המערבי. זה סיפור הכי מקרים, סיפר אותו בעל אהבת חיים. ואמר שהמעשה יותר רבי חיים בן עטר זה הקטן שבקטנות. כי כשרבי חיים בן עטר רצה להגיע לאלג'יר, רבי חיים בן עטר ממרוקו, חכמי אלג'יר רצו אותו, את רבי חיים בן עטר. היה תורה באלג'יר, אבל לא כמו במרוקו. אמרו, רוצים שיבוא החכם במערבי, זה רבי חיים בן עטר יתן דרשה באלג'יר. רבי חיים בן עטר לקח איתו 30 איש בגמלים ויצאו מרוקו לאלג'יר. בדרך הגיע יום שישי,
היו ערבים הולכים אותם. אמרנו רבי חיים, אתה הופ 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 יום שישי, זהו, תעצרו, פה עושים שבת. אמרו, לא זה שבת, כבוד הרב, סכנת נפשות, זה הכל פה עריות, זה ערי האטלס. בדרך למרוקו זה ערי האטלס. שם הכל עריות נמצאים. ערי אפריקה היא גובלת עם מרוקו, לא הדרום. לא צפון אפריקה, כן צפון אפריקה. צפון אפריקה הוא גובל עם מרוקו בגבולות. אמרו, אי אפשר לעצור פה. אמר להם רבי חיים בן עטר, תלכו, תתקדמו, אני נשאר. הערבים התקדמו, כולם התקדמו. אמר רבי חיים בן עטר לשמה שלו, אתה רוצה שער איתי? אמר לו, כן, אני נשאר עם הרב. כולם הלכו, סיפור ידוע, אחים יקרים באלג'יר. נשאר רבי חיים בן עטר, שם באותו מקום, עם השמה שלו. ישבו והשמש. שבת, רבי חיים בן עטר, שעה לפני שבת, לקח מקל, עשה עיגול ככה גדול, עשו פה קצת אש, שיהיה לאוכל של החמין, אמר, אתה רואה איזה גבול שבת. אמר לו, כבוד הרב, אתה שומע את השאגות? רבי חיים בן עטר אמר לו, אל תדאג, תתחיל מנחה, לשם ייחוד קודשה בייחוד, תפילת מנחה. התחילו מנחה, הגיעו קבלת שבת, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, שבת, מלכתה, התחילו לשמוע שאגות, אבל מהערים, מפה, מכל הכיוונים. השמש נפל על הפחד. רבי חיים בן עטר אמר לו, אל תדאג. בתוך תפילת ערבית, פתאום מגיע אריה מהימין. אריה מהשמאל. השמש נדבק ברבי חיים בן עטר. אמר לו רבי חיים, אלו באו לשמור. תירגע. הסתכל רבי חיים בן עטר על האריה, הגיע עד לקו, ישב רבץ. ואחד רבץ על השמאל. סיפור ידוע באלג'יר. רבי חיים בן עטר עשה קידוש, גמרו את הקידוש, שירי שבת. אהו ממך אלף הפייטה נרדם, נגמר לו בטריה, שרק בוואטסאפ. אה, הנה, התעורר, לא, לא, השנות הייתי שחירים. עמדתי להגוי. בסדר, התעורר, התעורר. בסדר, התעורר. שלא יבוא אריה, רבנו, תיזהר. יש פה אריה, פה, מתחבר, בצדדים. רק בשביל הרב פתחתי עכשיו. השם ישמח אותך. זה צריך להביא אותו הרבה, את הפייטה הזה. אנחנו לא מביאים אותו, אנחנו לא מביאים אותו. אם אנחנו ניקח אותך איתנו לישיבה באילת, פתחנו ישיבה באילת, תבוא איתנו? אתה נשוי? כשהרב יתקשר אליי אני מגיע. אתה נשוי? כן. ברוך השם. באמת, אתה תבוא איתנו, רוצה לעשות שבת שם בלעת לחזיק. אחרי שהרב קורא לי אני מגיע, וזה עליי. הרב אמר לי לא להביא פייטנים. כן. החבר אמר לי, לא רק חבר, שלוש חברים. בשלישי, אמרתי כן, תביא אותו. אמר לי, הוא צדיק, הוא זה, הוא הולך בדרך השם. לא, הוא צדיק, הוא יהודי צדיק. דרך השם שלו, בשלישי אמרתי כן. והנה, אדיר זה השלישי. מגיע. צדיק, אבל זה שהבאת אותו ולא שאלת אותי, אתה בבעיה איתי עכשיו. אתה צודק? אחרי זה אנחנו מתחשבן על זה. חבל ואני תפוס יום רביעי, אני צריך להגיש עם הרב עוד פעם. אתה לא תפוס ולא כלום, אז אני נותן לך. אף אחד לא תפוס. בתפילה אפשר להביא את כולם, באמת או לא, משה? אמת. משה, אני אוהב אותך, אבא גדולה צדיק. אתה יודע, אתה כמו הבן שלי, אחי. בדם שלי אתה, משה. אתה צדיק לסוד העולם, השם ישמח אותך. אמן. ישפיע עליך שפע עצום, אחי. אמן. אין לך התחלה ואין לך סוף אתה. אמן. שמור אותך, השם סוד רבי חיים בן עטר, כל מה שעזרת לישיבה ואתה עוזר ושמה את הידיים שלך, בנפש ובדם, מה שעשר אנשים לא שמו. השם יפתח לך עוד צרוע טוב על זה, משה. אמן. תדע לך, התלמידים אלו זה הבנים שלי, אתה מחזיק לי אותם. זכות התורה, תגן בעדך נצח נצחים, משה. אמן. לך וילדים שלך ואשתך, אלה לידה קלה, ובריאה זכות רבי חיים בן עטר, יהיה לך אור בחיים. אמן. אתה ועוד כמה אנשים יקרים פה, צדיקים, שמוסרים נפש על הישיבה. השם ישמח אותך, צדיק. אמן. ככה היה כל השבת, צדיקים. כל השבת, רבי חיים בן עטר, תורה, זמירות, והעריות יושבים. הם רואים את החמין, השיריים של הקוקלה, זה לא לתת לך טוב. זה לתת לארי, הם בולים אותך גדול. נראה אותך מוציא קוקלה לארי, אתה מסוגל? הפייטן מסוגל להוציא קוקלה לארי? אתה יודע מה זה לראות ארי האמיתי? לא הרי של הספארי זה המסומם שיזריקו לו, קוק. זה של הספארי הוא על קוק, תראה אותו, זרוק. ארי אורגינל באפריקה, בוא נראה אותך עומד מולו. אני שם אותך בתוך ג'יפ, סגור, תעמוד מולו, נראה פנים, אתה יכול לעמוד מולו? הוא רק עושה ככה, אתה יודע מה קורה לך? רבי חיים בן עטר, תראה, מוצאי שבת, מסופר בספר, חבר'ה, במוצאי שבת צדיקים, רבי חיים בן עטר התיר את הסוסים. אמר לשמש, אל תפחד. רבי חיים בן עטר הסתכל ככה עם העיניים, באריה נעמד, ירד אחורה, רבי חיים בן עטר עלה, עלה השמש, ובא בדהירה לאלג'יר.
רבי חיים בן עטר נכנס לאלג'יר רחוב על אריה. כל העיר אלג'יר ראתה את זה. ככה נכנס, ככה דרש. ומסופק שהיה דורש, אריה ממתין בחוץ. ראית פעם דבר כזה? איפה יש דברים כאלה? תראו צדיקים, איזה כוח יש להם. תראה צדיקים, איזה כוח, שכל הבריאה נהיית כמו כפפה לצדיק, לידיים של הצדיק. זה אומר רבי חיים בן עטר עליו השלום בפרשת בשלח. אומר רבי חיים הקדוש, זכות הגגן בנו בא לצעוק את זה, אבל אני לא רוצה להפריע לשכנים. אומר רבי חיים הקדוש, כשמשה רבנו בא לפתוח את הים, לא רצה להיפתח, הים. משה רבנו הרים את המטה שיפתח, הים אמר למשה לא נפתח. אמר לו, מה זה לא נפתח? הקדוש ברוך הוא אמר, תיפתח. אמר לו, לא, אני לא נפתח, אמר לו. על מה אני פתח? אמר לו. תראה, אתה משה רבנו, מתי נבראת? באיזה יום? שישי. ואני, היום איזה יום, יום נברא? איזה יום? אה? מחלוקת, אה? שני, חלוקה של המים. אמר לו, מי יותר גדול במי? אה? אתה או אני, בזמן מי יותר גדול? הים יותר גדול מאיתנו, חבר'ה. הים באיזה יום שני, אתם באיזה יום נבראתם? שישי. אומר רבי חיים בן עטר, הים אמר למשה רבנו, אין, לא נפתח. לא רצה להיפתח. לא ידע מה לעשות משה רבנו. בסוף איך נפתח הים? מביא רבי חיים בן עטר מדרש. שהמדרש אומר, אתה שומע? כבודו. המדרש אומר, שבא הקדוש ברוך הוא לימינו של משה, ואמר לים, תיפתח, אמר הים לקדוש ברוך הוא, על מה אני אפתח? אמר לו, עתידים הם לקבל את התורה. שנאמר על התורה, מימינו אש דת למו. אומר רבי חיים הקדוש, ודע בני, שכל העולם הזה כולו, אתה רואה אותו? יפה העולם, אה? יש שתייה, יש רכבים, יש BMW, יש טיסות, יש בחורות, בלונדיניות, שחורות בר מינן, יש קזינואים, יש לנסוע, יש לחזור, יש עבודה, יש... העולם הזה יפה. תדע שכל מה שאתה רואה בעולם, הכל נוזל בעמלי התורה. כך כותב אור החיים הקדוש. שאותם אנשים שעמלים בתורה, הם נותנים את התזונה לעולם. זה שאתה לא רואה את זה, זה בשביל להשאיר לנו את הבחירה. משל למה הדבר דומה? נגיד לכם, משל למה הדבר דומה? תבינו אותי טוב מאוד מאוד. משל איזה עשיר אחד צדיקים שהיה אוהב מאוד אוניות, אבל לא סתם אוניות, אתה יודע, ספינת אהבה, משהו רציני. יום אחד התקשרו אליו, אמרו לו, תשמע, אורי, הגיעה איזו אונייה, היא אורגנת פה בחיפה, אין דברים כאלה, אתה רוצה לראות, אולי תרצה לקנות? בא לו אותו מקום, ראה אונייה, אין דברים כאלו, סיפון כולו פרקט מעץ, למעלה מקום של הקברניט, הכל דיגיטלי. שלוש קומות, השתפך שמונעת, קומה אחת חלרו חלו מעל מאדים, קומה שנייה, כל המקומות של, של החדרי שירות, יש שם הספה, יש שם הבריכה, יש שם הדניה, למעלה, השתפך שמו, אולם אירועים, עולם הקיצר. תהל באונייה הזאת, שש שעות, שמונה שעות, אתה לא גומר לראות. אמר טוב, ירדו לסיפון, העשיר רוצה לקנות אותה עכשיו, דבר עם בעל האונייה, בדרך שהם הולכים, אמר לו, כמה אתה רוצה עליה? אמר לו, 50 מיליון. 50 מיליון דולר, זה מה אני רוצה לאונייה. כשבאים הולכים על הסיפון, היה איזה שבב כזה, שבב בסיפון, כמו ברזלית כזאת, עגולה, שנותקע בה. אתה אמר לו, מה זה זה? אמר לו, מה? זה חדר ששכחתי להראות לכבודו. בוא תראה את החדר הזה, את הלכות. קונה את האונייה, אתה צריך גם את החדר הזה. הרימו את השבב, נפתח. השבב היה שם סולם. ירדו למטה, הדליקו את האור, הוא יורד למטה, קולט אנשים שחורים, פחם, למטה זורקים למנועים, פחם, האורך האונייה עובדת. ראה את החדר, אמר לו, תשמע, חם פה, רבנו. פה תוציא אותי, תוציא אותי, נשמע, אני סטיניס, אלרגית, עליתי למעלה. עלו למעלה, דיברו, אמר, אני מוכן לך עליה 50 מיליון, אבל יש לי תנאי על האונייה. מה התנאי? החדר ההוא שראיתי, השחור, תבטל אותו. אמר לו הקברני, תגיד לי, חכם אתה לא טיפש. כל הקומות למעלה ניזונים ממי? מהחדר הזה שלמטה. החדר למטה זה חדר מכונות של המנועים. אם לא יזרקו פחם ולא ישימו סולר, שום דבר לא יעבוד למעלה. ככה זה אנשי התורה.
לפעמים אנחנו, אתם לא כי אתם מאמינים, ברוך השם בני מאמינים, אבל העולם מסתכל על התורה מהצד, על תלמידי חכמים, מה צריך אותם? אה? בינינו. פרזיטים, עזוב אותך. לכו תעשו צבא. לכו תעבדו. מה אתם לוקחים צדקות מהאנשים? תצא תעבוד, לך תעבוד, תלחם כמוני, אני גם עובד. יא טיפש, אם אלו לא יעסקו בתורה, לא יהיה עולם. אמר הקדוש ברוך הוא, אם לא בריתי יומיים ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. אומר האלוהים שברא את העולם, לא אתה. תשמעו צדיקים, אם אני אומר הקדוש ברוך הוא, לא יעסקו בברית, זה התורה, יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אני מבטל את כל העולם כולו. לכן אחים יקרים, אדם ידע כלל, אם שמת יד על התורה, הנה התורה היא פה, אתה רואה אותה? תגיד לי, כשניחה ספר תורה לבית כנסת, מה כולם עושים? אה? למה עומדים? תסביר לי למה עומדים. אם ניחה ספר תורה, כולם עומדים, נכון? למה עומדים? למה? לא, למה עומדים? למה? מחברים את התורה, נכון? עומדים, נכון? אמר רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן בעדכם בעד כל עם ישראל. אמר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, כמה טיפשים העולם. תראה. כמה טיפשאי בני נשה. כמה טיפשים העולם. שעומדים מלפני ספר תורה, ולא עומדים מלפני תלמידי חכמים. למה? תגידו לי, מה המשקל יותר גדול? הספר תורה הזה, או הבן תורה הזה? תקשיב טוב, אדם שעוסק בתורה, בן תורה, לא רב, הוא בן תורה. תורתו אומנותו, יושב כל היום למד מהבוקר עד הערב, הוא שקול כמו מיליון ספרי תורה. אתה יודע למה? אני אגיד לך. זה דומם, אתה רואה אותו? יש לו יצאה הזה? כן או לא? יש לו יצאה? יש לו, הוא צריך לשמור את העיניים? הוא צריך לשמור את הפה מלשון הרע? הוא צריך להישמר מן הכעס? הוא צריך לקום שחרית מנחה ערבית? אה? הוא צריך ללמוד תורה כל היום? הוא צריך לכבד כל אדם? הוא צריך? לא, רק כתוב עליו התורה. אבל הבן תורה שהוא כפוף תחת הוראות התורה, ומקיים את התורה, הוא שקול פי כמה וכמה מן התורה הקדושה. לכן אמר רבי חיים בן עטר, פרשת בשלח, בזכות עמלי התורה, העולם עומד.